אמא שלי עלתה בגיל 15 ככה לארץ, אז כנראה מישהו בא והיא נכנסה להיריון, והיא כנראה שהיא לא עשתה הפלה, ואז אני נולדתי, והיא ראתה שהיא לא יכולה להחזיק אותי כי היא בת 16, והיא שלחה אותי לאימוץ ישר אחרי שנולדתי. החלטנו לאמץ כי רצינו משפחה, רצינו ילדים. וזה נראתה לנו דרך טובה, לא כל כך הסתדר בדרך הרגילה, ואהבנו את הרעיון של לקחת ילד שכבר קיים. אנחנו אף פעם לא היינו אובססיביים בקטע של שכפול עצמי. אני יודעת שאנשים עושים דברים איומים ונוראים לעצמם ולסביבה ולעולם, וכדי להביא ילד שהוא תוצר ישיר של הגנים שלהם. לנו זה כל כך לא נראה מהותי וחשוב, ואנחנו גם לא מאמינים בדברים האלה, כאילו לעשות כאלה מאמצים כשיש ילדים שצריכים הורים, ואנחנו צריכים ילד, ונראה לנו המיקס הכי נורמלי והכי הגיוני. ואז הגעתי להורים שלי, והאמת שאני איתה ממש מאושרת וטוב לי. בסדר, הוא אחלה אבא. מישהו רוצה מספר, אז יכול, סתם לא באמת הוא. אתה רוצה שלי? סתם, כן, אחלה אבא. של המיתוס הזה שכשמאמצים ילד אז ישר נכנסים להיריון. ואני ממש הרעיון שישבה בי איזו מניפולציה הורמונלית כדי להביא את הדבר האמיתי נראה לי חולני לגמרי. וכשהיו אומרים לי הייתי אומרת, היא לא מניפולציה, היא ילדה שלי. כאילו, זה מה שאני רוצה, אני לא רוצה משהו אחר, זה מה שיש לי ואני מרוצה. אוקיי, אהרון, די. כן, יש הרבה. אני רוצה דווקא לשאול אותך משהו, למה את קוראת לו אהרון ולא אבא? יש לזה תשובה. כן, אני אענה. כן, תעני. רגע, אני יודעת מה התשובה, נכון? לא, תגידי, התשובה שלך, יש לי תשובה שלי. אני חושבת בגלל... כן, בגלל שהוא פחות איתי, אמא יותר איתי, אז בגלל זה אני קוראת לה אמא ולא... למה, אתה נעלם? לא, אני לא, מה נעלם? לא יודעת, זה כזה... אני אוהבת אותו, אבל לא יודעת, זה כזה יוצא לי או אהרון או אבא, זה לפי מה שבא לי. כשהיא צריכה משהו זה תמיד אבא. אבא. כשהיא רוצה סתם להגיד משהו זה יכול להיות אהרון, אבל לפעמים גם אבא. לא נכון, אהרון את שקר, זה פשוט... הנה בבקשה, אמרת אהרון, נו מה, אבל האמת שזה לא מפריע לי, ממש לא מפריע לי. אני לא חושבת שיש הבדל בין הורה מאמץ להורה לא מאמץ. לא נראה לי, לא הייתי הורה למשהו אחר, אז אני לא יכולה להגיד. אין לי ניסיון בהורות ביולוגית. למה את חושבת שאנשים מתייחסים אחרת בגלל שאת אתיופית ושאת הולכת איתי? כן. מה למשל? כי חושבים שאני אשתך. זה שאת יותר גבוהה ממני עדיין לא. לא סתם, אבל יש קצת שוני, מה? אנשים מסתכלים. נו, וזה משנה לך? גם הם הסתכלו תמיד. הם הסתכלו תמיד, נכון, נו, אז זה לא משנה כל כך. לנו לא אכפת, אנחנו בשלנו. כן, אני גם לא מתייחס לזה כבר. בהתחלה כן, עכשיו כבר לא. אבל ההתחלה זה ממש כמה חודשים הראשונים שזה היה מוזר. אחרי זה מה... בסדר, מסתכלים. אם הייתי נורא יפה, גם היינו מסתכלים. בסדר, אבא, בסדר. הייתה קטנה למשל, בגלל שהייתה תמיד הילדה החומה היחידה בגן, או בקבוצת משחק, או בבית ספר, אז נאמר בגן הקפדנו, היינו קונים לעצמנו ספרים באמזון, ספרי ילדים עם דמויות חומות, כדי שיהיו לדמויות להזדהות, אז קנינו תמיד גם עותק לגן, וקנינו בובות חומות לגן. ואת כל הבובות החומות וטויז אר אס היינו קונים בכמויות ונותנים מתנה לכל יום הולדת ואירוע של ילדים בסביבה. When I was 7 they said I was strange. I noticed that my eyes and hair weren't the same. I asked my parents if I was okay. They said you're more beautiful and that's the way. They show that they wish that they had your הגעתי ליסודי וצחקו עליי בלי סוף על זה שאני, אמא שלי בטח לא אהבה אותי, בגלל זה היא מסרה אותי, ודברים הכי נוראים שבן אדם יכול להגיד. שלום שבא, מה שלומך? את מרגישה וואו, איזו ילדה גדולה, איזה יופי.
את זוכרת את המקום הזה טוב? הנה רבקה, בוא נעצור, הנה רבקה. תקשיבי. לא נעים. אז מה? אבל היא קלטה אותי כבר לא נעים. למה? אהלן רבקה. מצלם אותה? עושים עלייך סרט? כן. סיפרו לי. וואי, גבוהה, יופי. איך? מה קורה איתה? אני יודעת שאת בטט. אם אני לא יודע שאת בטט. כן? שבבי, זו שבבי שלנו. את רוצה לדעת איך היא הגיעה ביום הראשון לבית ספר? ביום הראשון היא באה עם מלא צמות, כל צמה עם איזו סיכה צבעונית אחרת. זה אני זוכרת אותה. תמיד צבעונית ומחייכת. אני הכי זכורה בבית ספר. למה? כי בגלל צבע או בגלל ההתנהגות, כאילו הייתי אחרת מילדים. מה זה אחרת? הייתי שונה. נגיד כולם ראו, מה זה היה פעם? השמינייה, כמעט מלאכים, ואני לא ראיתי את זה. אז רציתי לא להכניס אותי כאילו להיות במקובלים. לא שגם כל כך רציתי, זה היה ילדים כאלה חסרי, חלקם שמתקשר אליי. מה אימא? אנחנו בבית ספר. ברמז. טוב. טוב, בסדר, יאללה ביי. טוב, ביי. יש לי שעון, אומר לי מתי לבוא. היו ילדים מגעילים. פשוט ככה, זה לא... בדרך כלל, נגיד, אתה לא הולך אתה לא בא כי הלימודים קשים לך. זה כילדים משפיעים, אז אם אף בן אדם או ילד לא מדבר איתך, זה לא כיף לבוא לבית ספר ככה. הייתי באה הביתה, יושבת על המיטה ופשוט בוכה בלי סוף, וגם כשהייתי קטנה אז הייתי איכשהו עוד מאמינה לכל הדברים האלה וחושבת שזה אמיתי ואין לי אף אחד באמת במשפחה, כאילו ההורים שלי וזהו, המשפחה המורחבת שלי לא כל כך רצתה שההורים שלי יאמצו. מי שאני הכי מאוכזבת זה מהמשפחה שלי, כאילו, שאני חושבת שמכל המשפחה המורחבת, שאני חשבתי שמשפחה זה דבר שצריך להיות תמיד לידך ואיתך, ואני לא מאחלת לאף אחד מה שקרה. ומה שאני יכולה להגיד, ששבבי, גם כשהיא עברה דברים מאוד מאוד לא נעימים, היא לא נהייתה מזה מרת נפש או חשדנית או נרשעת בעצמה, וזה אני מאוד גאה בה. יש בהחלט יחס לא נוח לשונות. כבר כששבבי הייתה תינוקת, אנחנו קיבלנו את שבבי בגיל 5 שבועות, כך שהיא עוד הייתה אצלי, כשהייתי יוצאת איתה לרחוב היא הייתה במנסה, אפילו לא בעגלה. ואנשים היו עוצרים אותי עם כל מיני שאלות מצחיקות, והקטע המעניין היה שאתיופים היו עוצרים אותי ברחוב, אז גרנו בחיפה. ובחיים לא עצרו אותי כל כך הרבה אנשים ממוצא אתיופי, ושאלו אותי מה השעה. הם פשוט רצו להציץ בתינוקת. יש לנו קטעים, יש לנו שטויות. לפני כמה ימים היינו שתינו במספרה ונפלו לי כמה דברים מהידיים, אני מאוד כזה בלגניסטית. ואחר כך נפלו גם לה, אז היא הרימה ואמרה לספרית, ככה זה הגנים של אמא. וכולם צחקו, וככה אצלנו בבית. כל הזמן צוחקים על כל דבר. הגיעה איתו כשקיבלנו אותה בגיל 5 שבועות. וזה חולצה שהיא לבשה ביום העצמאות הראשון לחייה. ובגלל שאני ממוצא עפולאי, ואבא שלי היה פעיל בכל הדברים של עפולה, אז תמיד היו לה חולצות עפולה חוגגת. וזו תמונה שלנו לפני ששבבי נולדה. ושבבי באמבטיה והיא צנזרה את זה, כל הכירו אותה. ושבבי סתם חמודה וצועלת. פה מי שלא מבין, זה היה לי בעיה בעיניים, כאילו עד עכשיו. בעין הצלה. כן. אני בכלל כולי הצלה.
זה התחיל בעין, זה התפשט בכל השבבוניות. כולכם תירדו, כן? עכשיו את התינוקת, זה מה בלי זה לא הייתה באמת. והיינו פעם בנסיעה ופתאום היה לה קשה להירדם במלון ונזכרנו שאין את הדבר הזה, אז שרתי לה את המנגינה והיא חייכה ונרדמה מיד. כן. זהו. כן, בטורקיה היו מסתכלים על שבב ואומרים לא יכול להיות. איך אתם ביחד? ומה היא בשבילכם ומה היא לא בשבילכם? גם בשדה תעופה. בשדה תעופה ישר מסתכלים על הדרכון, מה היא עושה איתכם? כן, אתם יודעים שפעם חשבו שהם חטפו אותי? כן, מה היא עושה? זה נראה, אבל בסדר, אבל זה לא. כן, אותנו שואלים גם, חוץ מאם הרסת לבד וכולי, אז מה היא עושה איתכם? אז אנחנו מראים דרכון, כתוב שם, תעודת זהות, הכל וזה. אז אומרים, באמת? אז איך זה? יש יתרון לאימוץ מעורב, כאילו, לאימוץ של ההורים שלא דומים לילד, כי תמיד הסיפור פתוח על השולחן, אף פעם לא היה מקום לסודות או לשקרים, לטוב ולרע. מצד אחד זה גם כולם כאילו יודעים, מצד שני זה... אבל עדיין ישאלו אותנו ברחוב אם אני יודעת שאני מומתת. בסדר, לנו הסגנון הדוגרי הזה, שלא מסתירים ולא משקרים, וכולם יודעים הכל כל הזמן. ויש לזה מחיר, כמו לכל דבר. אני לפעמים הרבה פעמים נכנסת לזה לעצבים. אני עצבנית מזה, אבל... כן. אנשים סתם טמבלים. כמו כל אימא ומתבגרת. יש רגעים שהתקרה קופצת, ויש רגעים שאנחנו... הרמוניה מושלמת. אני חושבת שזה כמו בכל הבתים. נראה לי שאפילו קצת יותר טוב. את באה, אימא? סבבה, טוב, יאללה, ביי. יו, זה כבר התחלתם לצלם רגע. יש ילדים ששואלים אותי בגיל 18 תרצי לעבור לאמא שלך הביולוגית, אני חושבת שממש לא, כי אמא שלי עזרה לי וזה, וגם אני רוצה לעזור לה, כאילו אני בחיים לא אפרד ממנה. שבב תגיע לגיל 18, לפי החוק הישראלי יש לה זכות לפתוח את תיק האימוץ, כלומר זו זכותה, היא יכולה גם לפתוח אותו בגיל 84, אבל אחת הסיבות שהיה לנו מאוד חשוב לאמץ בארץ, היא שבארץ העניין פתוח וגלוי וחוקי, ויש לה את האפשרות לעשות את זה, שבחלק מאוד גדול מאימוצי חו"ל זה לא היה אפשרי. וזה נראה לי שזה משהו שהיא קרוב לוודאי תרצה, ואנחנו כמובן נלווה אותה. אבל אני בסך הכל חושבת שהיא אימא טובה, וגם שלפעמים אני יכולה לא לסבול אותה בעדינות, אז אני חושבת שאיתה אני הכי יכולה לדבר ולהיות פתוחה, כי אני חושבת שעכשיו אם הייתי רואה את האמא שהיא גידלה אותי, אז כאילו שהיא מסרה אותי, אז אני חושבת שלא באמת הייתי רוצה לחיות או איזשהו קשר. כולנו ילדים של החיים, כולנו ילדים של החיים.